חג חנוכה שמח לכולם. חג חנוכה זה חג האור. חג שבו בכל מקום שמסתכלים, יוצאים החוצה בשעות הערב, רואים חנוכיות, אם זה מהחלונות, אם זה מהדלתות, אם זה מפתח הבתים. פשוט זה נותן הרגשה טובה לראות את כל האור הזה שנמצא בכל מקום. אבל האמת היא שהציווי של חג החנוכה הוא לא חג על יותר מדי אור, הוא חג על אור אחד. הציווי במשנה אומר שבכל בית צריך להיות נר אחד. ואחר כך יש מדרוג של אם אנחנו רוצים להתקדם ואנחנו רוצים להדר במצווה שלנו, רוצים לעשות מצווה קצת יותר בהידור או קצת יותר בהידור. והיום המנהג שלנו הוא ממש לנהוג מהדרין מן המהדרין, ברמה הכי גבוהה של הידור. והרמה הזאת היא 8 נרות שיש בחנוכיה שלנו. אנחנו מדליקים את כולם. אבל לפני 2000 שנה היה מחלוקת בין שתי קבוצות בעולם היהודי. קבוצה אחת, בית הלל, אמרה, כל יום לוקחים את הנר, ומוסיפים יום למחרת עוד נר, וכך עוד נר ועוד נר ועוד נר עד שמגיעים ל8 נרות. הקבוצה השנייה, בית שמאי, אומרים, מתחילים מ8 נרות, וכל יום מורידים נר אחד, נר אחד, נר אחד, עד שנשאר נר בודד. ואפשר לחשוב שהמחלוקת הזאת היא פשוט מומצאת של מה הסדר הנכון. אבל אם אנחנו מסתכלים על כתבים שונים ועל סיפורים שונים שמספרים על בית הלל ובית שמאי, אפשר לראות שיש מגמה שדי חוזרת על עצמה. סיפור מפורסם על מתגייר שמגיע להלל ושמאי. מגיע להלל לשמאי ואומר לו, תלמד אותי את כל התורה כולה על רגל אחת. שמאי לוקח מקל, מעיף אותו מהבית. הלל אומר לו, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. יש פה תפיסות עולם שונות בנוגע לאדם ובנוגע לאיך מדליקים עם ככה את החנוכיה. שמאי אומר שמה שצריך לעשות לאדם, צריך להביא לו את התמונה המלאה. להבין מה יש בעולם, מה זה האלוהות בעולם, מה זה התורה בעולם, ואחר כך אפשר לאט לאט ללכת לפרטים. הלל לעומת זאת אומר, בוא נתחיל מפרטים קטנים שיש בהם אור, ולאט לאט נתגבר עד שיהיה אור גדול. אנחנו פסקנו להלכה שאנחנו מתחילים מנר אחד, ואנחנו מתקדמים והולכים עד שיש 8 נרות. כלומר, הדרך שאנחנו עובדים היא להתחיל, אם זה במעשה אחד, במצווה אחת, במחשבה טובה אחת, כל יום עוד מחשבה טובה, ולהתקדם עד שיהיה לנו חנוכיה מלאה באור.